האכילה והשתייה משפיעה מאוד על החלומות, שכן בכל אוכל ישנם ניצוצות אנרגיות שעל האדם לתקן. למשל, תשימו לב שבשבת, אם אדם אוכל הרבה בשר בשבת, שונט ככה, והולך מיד לישון, אז בדרך כלל יש לו חלומות מפחידים. אבל בדרך כלל אדם שאוכל אוכל עדין, אז החלומות שלו יותר מיושבים. בפירות מגולגלים נשמות יקרות מאוד, ולכן צריך להקפיד מאוד לברך קודם אכילתם בכוונה גדולה, כי זה נותן שפע רוחני ומשפיע גם כן על החלום. בדגים מגולגלים ניצוצות מנשמות הצדיקים, לכן צריך לאכול את הדג עם קצת כוונה. בעשבים ובירקות ישנם לעתים ניצוצות מנשמות של רשעים, וכן האוכלם בלא ברור ברכה מזיק לו. שלשולים ועצירויות כרוניים, גם רבנו כותב את זה, עשויים לגרום מחשבות לא טובות של כפירה וחלומות קשים.